אני מתעסקת בביקורת תקשורת, במסחור, ובאמת באופן ספציפי בנושא של פרסום סמוי, שזה נושא שאני התחלתי להתעסק בו כעיתונאית, ונסעתי ועשיתי עליו דוקטורט, שגם בסופו של דבר הסתיים אחרי הרבה שנים במזל טוב. ואנשים מאוד נדלקים שאני אומרת להם שאני מתעסקת בפרסום סמוי, אומרים לי, ומתחילים להתווכח איתי, ישר, זה כמו אני עושה מחקר על הסכסוך הישראלי-פלסטיני, כן, מתחילים להתווכח איתי או לדבר לפחות, והמשפט שאני שומעת הרבה פעמים זה, אוקיי, בסדר, כשעושים פרסום סמוי בעיתונות, זה באמת אסור לעשות, אבל בדברים אחרים, בתוכניות בידור, בתוכניות בישול, מה זה משנה? מה זה משנה אם הוא משתמש במיקסר כזה, או בשמן כזה, או בסכין כזאת? תכלס זה לא משנה, וזה מכניס כסף לתעשיית הטלוויזיה ומאפשר לעשות תוכניות. ואני אוהבת את המשפט הזה מכיוון שהוא נוגע בנקודה מרכזית שאני, גם במחקר שלי, כשאני מדברת על התופעה הזאת, מנסה להדגיש, וזה שזה כן משנה. פרסום סמוי ומסחור באופן כללי של תכנים, כן משנה, ולא רק במה שנחשב כחשוב, כמו חדשות או עיתונות, אלא בעצם כמעט בכל תחום במדיה. כמעט לכל תחום יש אתיקה מחייבת משלו, שמסחור ופרסום סמוי מחרסמים בה ורומסים אותה. ובוודאי שזה נכון כשאנחנו מדברים על נושא מהותי כל כך, ושוקי, אני מסכימה איתו, זה החומרים שמהם אנחנו עשויים. כלומר, כשזה נוגע לכל מה שקשור לבישול ותזונה והייצוג שלהם בתקשורת, בוודאי שזה בעייתי. עכשיו, אני לא מגיעה מעיסוק בתזונה ובמזון באופן מקצועי. אני הולכת לדבר פה או להזכיר דוגמאות של דברים שאני צורכת אותם בעצמי, ואין לי לא המון ידע ולא דעות מאוד חזקות, אבל אני מוצאת את העיסוק באופן שבו מזון מיוצג בתקשורת כמרתק, כי מבחינתי כחוקרת תקשורת זה כמו צלחת פטרי שאפשר להסתכל עליה, כן? כל החיידקים גדלים שם וכל התופעות הכי ביזריות, זה ותוכניות ריאליטי, הדוקטורט שלי הוא על תוכניות ריאליטי. וזה בגלל שהאופן שבו מיוצג מזון בתקשורת, או תזונה, או בישול, או איך שלא תקראו לזה, יושב על קו התפר שבין בריאות הציבור וצרכנות. בין עיתונות לכל דבר, לבין בידור ופנאי. מזון הוא דבר חשוב ורציני ועם משקל, ובאותה מידה הוא כליל ובידורי ופן ושייך לשעות הפנאי שלנו. הוא יושב על הצומת שבין הרבה כסף, בריאות, פוליטיקה ותקשורת, והוא בסופו של דבר בעל השפעה מכרעת על איכות החיים והבריאות שלנו. כי כאמור, אנחנו זה המזון שאנחנו צורכים, וכל התזונאים שיושבים פה בוודאי אומרים את המשפט הזה. אני אנסה לטעון כמה טענות בזמן הקצר הזה ולהדגים אותם. הדבר הראשון שאני טוענת הוא טענה כללית, וזה שפרסום סמוי הוא תופעה מזיקה. הוא תופעה מזיקה בכל הקשר, לא רק בעיתונות, לא רק בחדשות, בכל תחומים שקשורים, בכל מה שקשור לתכני מדיה, והוא בוודאי מזיק בכל מה שקשור לייצוג של מזון בתקשורת, ולשאלות כמו מה ראוי לבשל ומה ראוי לאכול. אני אטען לייצוג של מזון צריכה להיות, לא שיש, אלא צריכה להיות אתיקה משלו, כלומר, אתיקה של העוסקים בבישול וכו', כשהם מופיעים בתקשורת. כן, יש דברים שמחייבים אותם, נדמה לי שהיום הם לא קיימים, שוב, זה פחות מתחומי העיסוק שלי, כל אחד יכול לקבל תוכנית בישול, אף אחד לא באמת יושב עליו ומחייב אותו להגיד כך או אחרת, כן להמליץ, לא להמליץ, לא להפוך להיות זונה של תאגידים, סליחה, לא אמרתי את זה, או כן להיות, זה, כן, זה תחום שהוא למיטב ידיעתי פרוץ לחלוטין. זה בכל מה שקשור לאתיקה, נגיד, פנימית של תחום הבישול. אבל מעבר לזה, וכאן אני יותר נוגעת לאתיקה של המחייבת של גופי התקשורת, אבל גם של אלו שמופיעים בה, אלו שעוסקים בתחום של בישול ומזון, הפרסום הסמוי בתחום הזה משתק את היכולת שלנו לקיים שיח אמין וראוי על היבטים בעייתיים במזון שלנו ובפעולתם של תאגידי המזון. וזה כאמור כבר קשור לאתיקה של שני הצדדים, של אלו שמדברים על תזונה, בישול, דיאטות, כל מה שקשור לזה, ואתיקה מהצד האחר, אחרת של גופי התקשורת. וזה כבר לא רק עניין של טעם, זה עניין של בריאות.
כלומר, הפרסום הסמוי מביא את גופי התקשורת, גורר אותם, לחבס דימוי של, של תאגידים או של מזון מסוים, לקשור בין ערכים שאין להם שום קשר אמיתי למזון מסוים, ואני תכף אדגים, לטשטש היבטים מזיקים של תזונה או של הרגלי תזונה, ולהרדים טענות ביקורתיות ומחקרים שמצביעים על אלמנטים מזיקים. ככזה, התופעה של פרסום סמוי בתחום המזון בתקשורת היא בעיניי מסוכנת במיוחד. רוצה עוד כמה אני מוקעת זמן, אוקיי. אני אתחיל מסיפור שהכנסתי לדוקטורט שלי, ואחרי שהכנסתי אותו לדוקטורט שלי אני גם יכולה לספר אותו, וזה סיפור על מאסטר שף. מאסטר שף באחת העונות הקודמות שלה, אני לא יודעת אם גם היום, קיבלה חסות מאוסם. מה זה חסות? חסות באופן פורמלי זה שהשם של התאגיד, תמורת תשלום, מופיע בכתוביות או בהודעת חסות לפני ואחרי, ביציאה מהפרסומות, בחזרה מהפרסומות וכו וכו. זה באופן פורמלי לפי הרגולציה בישראל, בבריטניה, לא בארצות הברית, אוקיי? כלומר, לנותן החסות באופן פורמלי אין שום השפעה על התכנים של התוכנית שאותה הוא מסייע לממן באופן ספציפי. כמובן שזה לא נכון. חסות היום כבר יותר מעשור היא בעצם שם קוד לכך שלנותן החסות על פי רוב, לא תמיד ולא תוכלו לדעת, כן יש מעורבות והשפעה על התוכן שהוא עזר לממן. ובמקרה של מאסטר שף הדיל הוא מאוד ברור, לא יעלה על הדעת שבמאסטר שף לא ישתמשו במוצרים שהם לא מוצרים של אוסם. זה חלק מהדיל. תשאלו אותי מה זאת אומרת חלק מהדיל, האם זה מופיע בחוזים רשמיים? כן, זה מופיע בחוזים רשמיים, אוקיי? זה פורמלי לחלוטין, עד לפרטי פרטים, אני ראיתי לא מעט חוזים כאלו, לא ספציפית של הדוגמה הזאת, זה סיפור שסופר לי. בכל מקרה, הם הגיעו במאסטר שף לאחד הפרקים, אני כרגע לא מזכירה את פרק הפתיתים המפורסם של מאסטר שף, שהוא גם עניין שאפשר לדבר עליו. הם הגיעו במאסטר שף למשימה, צריך לעשות מנה אסיאטית. מנה אסיאטית היא מה מבשלים אוכל אסיאטי? מה המרכיב שיש בכל אוכל אסיאטי? סויה, מעולה, סויה. אנשי מקצוע בתחום הבישול, עם איזה רוטב סויה הם מבשלים? במה משתמשים? אוקיי, כולם אמרו פה, קיקומן. אוקיי, מישהו מבשל עם רוטב סויה של אוסם? אוקיי, בסדר. גם המשתמשים, המטבחים הצהליים, גם המשתמשים של מאסטר שף, הם נגיד מקצועיים למחצה, והם אמרו, רגע, מה זה הדבר הזה? אנחנו רוצים לבשל עם סויה קיקומן, כי זה המותג המוביל בתחום של סויה, ואם זה מבשלים, אף אחד לא קונה סויה של אוסם, עם כל הכבוד לאוסם. אמרו להם, אי אפשר, יש לנו הסכם חסות עם אוסם, אתם הולכים לבשל עם סויה אוסם. התחיל שם מריבה, על הסט, בהפקה, איש התוכן השיווקי שמייצג את אוסם, אומר, רגע, אבל אי אפשר, זה אנחנו נותנים חסות, אנחנו רוצים שיהיה נראות לסויה של אוסם, אלו המונחים, כן? זה חלק מהזה, זה הפרת חוזה, אנחנו שמנו ככה כסף, אני פה אומר דברים ככה קצת מדמיוני, הם די קרובים למציאות, כן? זאת אומרת, זה השיח שמתנהל, ובסוף הגיעו להסכמה. מה הייתה ההסכמה? ההסכמה הייתה שהמשתתפים על הסט יוכלו להשתמש בקיקומן, והצופים בבית ראו בקבוקים של סויה אוסם על השולחנות, וקיבלו את האשליה שהם השתמשו בסויה של אוסם. יכול להיות שזה מה שהם עשו. בכל מקרה, הייתה כאן הטעיה של הציבור, אשליה לפיה בעצם סויה אוסם היא המותג המוביל בתחום הזה. עכשיו, זה מתייחס לטענה הראשונה שלי, כן? כלומר, אני לא רואה פה באמת נזק לבריאות הציבור במובן הזה. אני חושבת שזה מאוד לא אתי מצד אלו שעוסקים בבישול, השופטים בתחרות הזאת, לאפשר דבר כזה, לאפשר תוכנית בהשתתפותם עם השם שלהם והמוניטין שלהם, שבעצם ממליצה על משהו שהם לא מאמינים בו והם יודעים שמבחינת המקצועיות של התחום שלהם הוא שקרי. אבל עזבו, זה לא נורא כל כך, נכון? זה היה הסיפור על הסויה. בואו נלך לסיפור אחר, וזה הסיפור על הטונה. שזו דוגמה שאני, אם מישהו פה למד איתי, זו דוגמה שאני מאוד אוהבת ואני מראה אותה תמיד. זה מדור שהופיע במדור האוכל של ויינט. ויינט הוא אחד מאתרי החדשות הפופולריים, אם לא הפופולרי בישראל, שוק יודע אם הוא עדיין הפופולרי בישראל. בכל מקרה, הם העלו בעבר מדור, במדור האוכל שם, מדור שנקרא משפחה בריאה, שכל כולו מוקדש, תשימו לב, אני אקצר ולא ככה אתן לכם לצלול לכל הדברים האלו. מישהו מבין מי נותן החסות פה? סטארקיסט, טונה סטארקיסט, ואני רוצה להראות לכם, יש פה כתבה שמדברת על מהם השימושים הבריאים בשמן של הטונה, כן? מה תוכלו לעשות עם השמן של הטונה? אני לא יודעת אם יש תזונאי, ואני לא מתמצאת בזה, שממליץ
לבשל עם השמן של הטונה, אתם יכולים אחר כך להגיד את דעתכם. עכשיו, אני, כאמור, אין לי, אני קניתי שבוע טונה סטארקיסט, אוקיי? אין לי דעות בעניין של טונה, אני רק רוצה לתת את ההקשר שבו המדור הזה מופיע, ואתם בטח מכירים את זה. יש שיח סביב הנושא של צריכת דגים, יש פרסומים ומחקרים שמראים שיש כספית בדגים, ואולי צריכת דגים היא בעייתית. יש מחקרים, אני מניחה שזה משהו שנתון לוויכוח. אין לי ידיעה ודאית מה המשמעות שלהם, כי השיח שמתקיים בתקשורת הוא שיח מהסוג הזה. אוקיי? זה לא עיתונות, זה תעמולה, זה פרסומת לכל דבר שמופיעה בחזות של תוכן עיתונאי. היא גונבת את דעתי והיא משתקת את כלי התקשורת שעושים עסקאות מהסוג הזה בעצם לקיים איזשהו שיח אמין, ביקורתי, עצמאי בנושאים האלו שהם נושאים חשובים. זאת אומרת, סלניום, כספית, כן מותר לאכול טונה, אסור לאכול טונה, אני באמת לא יודעת. עכשיו, יש סיבה שאני לא יודעת ואותה אני מבינה היטב. והסיבה היא שקונים תוכן בתקשורת ובעצם בדרך הזאת יוצרים איזשהו טשטוש בין משהו מידע אמין ועצמאי ועיתונאי לבין משהו פרסומת, ובעצם אנחנו כבר לא יודעים איפה אנחנו נמצאים. הבעיה היא שזה לא פרסומת, הבעיה היא שזה מופיע כתוכן עיתונאי, כתוב עליו ויינט, ידיעות אחרונות, בריאות, משפחה בריאה, וכמובן יש פה את העניין של הקישור בין ערכים של משפחה בריאה, מי מאיתנו לא רוצה בבריאות משפחתו ולהיות הורה טוב שמזין את ילדיו בצורה בריאה, לבין טונה. עכשיו, אז בדקות האחרונות שנשארו לי, אני רוצה להגיש לכם קינוח. קרין גורן עלתה בזמן האחרון בהקשר של הפאט שיימינג וההופעה שלה בבייק אוף ישראל וכו' וכו', ואותי התוכנית שלה הרגיזה הרבה יותר מאשר כל השיח סביב השאלה אם היה ראוי לגנות אותה או לא לגנות אותה, כי אני חושבת ש... אני אנסה להגיד את זה ככה באופן עדין, אני חושבת שזו תוכנית מאוד מאוד בעייתית, ואני אנסה להראות לכם את הקשר או לשכנע אתכם בקשר, לא קשר בלעדי, בין העובדה שהתוכנית שלה מטיפה לצריכת סוכרים בלתי מבוקרת בכלל, ללא שום סייג או אמירה, כן, תראו, אבל אפשר גם, או ראוי ש, או שימו לב לערך הקלורי וכו' וכו', אלא להפך, חוגגת את העניין של, של הקלוריות, לבין פרסום סמוי. התוכנית של קרין גורן... כמה להכין מסיבת מגנום בבית. אוקיי, בואו נשמע מזה קצת. היא מכינה פה מגנום, כן? שתאמר ממש מגנום. למגנום אמיתי, רק קטנים וחמודים, אני מכינה שורות כאלה של מגנום וניל והמון ציפויים וסוכריות וכל אחד טובל ומקשט ואוכל. חפשו את המותג. וזה כיף גדול, גם הפעלה, גם קינוח טעים, והכי חשוב, כמו תמיד אצלי, קל, קל, קל ומהיר להכנה. הכי חשוב שזה קל, כן, ומהיר להכנה. שמעת את התוכה שאני מציפה לקצפת? במיקסר חזק, שתי דקות ויש לנו קצפת. שימו על מהירות מקסימלית, וכשהמקצף מתחיל להשאיר את העקבות שלו, זה מספיק. שימו לב, זה קטע של 6 דקות שהופק עבור ויינט. אני לא אעשה פה חידון, למרות שזה מעניין, ואני אגיד לכם ישר וקצר ולעניין. יש בו לא פחות מ5 מותגים, יש בו את המיקסר של סאוטר, יש בו דיל, גם עולה הודעת חסות של סיליקו, מרט או משהו כזה, חברה לייצור תבניות ועזרי מטבח שנותנת חסות לתוכנית הזאת ומשווקת את תבניות הגלידה האלו. יש פה דיל עם סאנו סושי, שהיו שם שלל מוצרים של סאנו סושי, ויש שם דיל עם אוריו ומילקה. מה אתם יודעים על אוריו ומילקה? מי מייבא אותם? לא. אוקיי. גם אני לא ידעתי, אבל כשאני צופה בקטע כזה, הדבר הראשון שאני עושה זה לא לרוץ ולרשום את המתכון, כי אין סיכוי שאני אגיע לעשות גלידה ממגנום, אלא אני הולכת ומחפשת מי מייבא את זה לארץ, והפלא ופלא, זה אותו תאגיד. זה אותו תאגיד, קוראים לו קראפט, והוא מנסה לתפוס נתח שוק בישראל עם המוצרים האלו. יש פה מלל שלם של המנכ"לית של קראפט, זה תאגיד המזון השני בגודלו בעולם אחרי נסטלה, והם משתמשים בפלטפורמה של קרין גורן כדי לממן את ה... כדי לקדם את העניין הזה.
עכשיו, אני יעיז ויאמר שתוכנית של קרין גורן לא הייתה קורית בלי הדילים המסחריים האלו, אוקיי? לא בערוץ 2 ולא בוויינט, בעצם זה תוכן שמוגש, אני רוצה, אני מניחה בביטחון מאוד גבוה, כי לא ראיתי את ההסכמים, כמעט חינם או אפילו עם רווח לגופי התקשורת, בעצם זה פרסומת לכל דבר. ברגע שזה הדיל, בעצם החופש המקצועי שיש לקרין גורן לעשות את הדבר הזה הולך ומצטמצם, היא מחויבת להשתמש במוצרים מסוימים, לתת מתכונים מסוימים וכמובן להלל ולפאר את הדברים האלו, היא לא יכולה לבוא ולהגיד ש... אולי כדאי למתן את הצריכה של השוקולד, אולי אפשר לעשות גם ארטיקים עם קצת פחות סוכר, ובעצם התוכנית שלה, לא רק בגלל פרסום סמוי, כן? אבל הרבה בגלל הדינים המסחרים, הופכת להיות חגיגה בלתי מבוקרת של סוכר, בלי שום הערה של, רגע, אולי כדאי לחשוב פעמיים, ואפשר לעשות גם סתם תות מרוסק במיקסרים, קצת לא יודעת מה, חלב או לא יודעת מה עושים, וגם ליצור קרטיבים בריאים.